היום יום הולדת, כי היה יום הולדת באוקטובר. זה תאריך חשוב, דבר לעשות שמח, אבל אין לו משמעות כזה מאוד מיוחדת. אנחנו לא חוגגים ב-15 דצמבר, ובלב ששולה או בעשירי לא באוקטובר. היא אפילו לא הייתה בת 14, ינואר. היא אפילו לא הייתה בת 14. זה היום האמיתי, שם בתחילה הזאת שים את הכיסא הזה סופרים ונכון, והיום אנחנו בני 75 המחיות שלנו בדיוק 75 שנה ואני צריך לברך את אשתי, אז אני מברך את עצמי שהיא תהיה אותו דבר לאורך שנים, כי הבית זה היא. אני יודע לדבר קצת לפעמים, אבל לעשות, שולה עושה הכל. עכשיו תראו, ימי הולדת, אני חגג יום הולדת. מי שבודדים מכם יודעים, היו נוכחים ביום הולדת 65, שזה היה באומן 7. היו שם קרוב ל-200 איש. זה האירוע שהמון כנפי הפנסיה שלי הלכו עליו. זה עלה 120 שקל, או משהו זה היה 120,000. אבל זה אירוע בלתי נשכח. עכשיו, הסיבה שזה קרה, פתאום יזמתי בגיל 65, שזה היה כמה שנים אחרי ששולה עברה ניתוחים נוראים, הברכיים בראש, מזל, אגב, כשהוציאו לה את הילד, תפלו לה בירך השנייה, אז אמרתי לו, הרופא, מתן ז"ל, מזל שיש לה רק 2 רגליים. אז הוא אומר לה, אל תשמח, יש לה גם 2 ברכיים. וכך היה. ועברו שנה, שנתיים, וגם הברכיים נכנסו. אז שתבינו שאני יכולה להיכנס לגיניס. ביונית. רק אין לי מושג מה זה. כי עכשיו תראו, גם באומן 7, עכשיו מצא חן בינינו, כל 5 שנים היה בבית משהו, כך היה בבית וייס, בבית וייס באוניברסיטה. על 85 דילגנו, אני חושב שהיה קורונה או משהו, ועכשיו למה 89? למה לא 90? החלטנו שבגיל הזה לא דוחים. זה לא קטנצ'ן. זה כל הפטנט של 5 שנים לא רלוונטי יותר. אז מה נעשה עוד פעמיים? אז זה יתאים יותר קרובות, פורומים כאלה ואחרים. תודות לביג'י. ביג'י שינה לנו את כל החיים בכלל. לחיות כפיים. מסוגלים לעשות גם הוא הולך לכל מקום. הוא אגב נהיה אוהד של הפועל באר שבע. לראות אותו שמח שהם עושים גול. אז לפני שביג'י הגיע אלינו לא היינו יכולים לעשות דברים כאלה, כי שנינו לבד לא משהו. באותו רגע שהוא פה, אנחנו כנראה נחגוג כמה פעמים. קודם כל, אנחנו כנראה נעשה משפחה בדיוק פה. ולכן, התפקיד שלי מצמצם מאוד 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 מאוד. בוא נגיד, חלק מהתפקיד העיקרי זה לעשות שמחות לשולה. אבל, עכשיו תראו, בכל גיל יש את האופיינים שלו. ומה שהיה כשהיינו ב-20, ב-40, ב-60, זה לא אותו דבר. ומה שיש לתקופה האחרונה, החברות, לא זוגיות, החברות בינינו התעדכה לרמות מתנות. אני לא זז בלעדיה, ואני אומנם כל הזמן איננה במוזיקה ולגמלאים ולפה ולשם, אבל כל רגע ביחד זה עולם ומלואו. אז עוד פעם תודה רבה אישה. עכשיו היא אמרה שאני חינכתי אותה, אבל תראו כמה מחונכת יצאה.
מה שלא יכולתי להשפיע על הגנים, זה על איך היא נראית. זה לא אני, זה היא, זה גנים ואורח החיים. אני חושב, אגב, לפני שנה... ויוזמת ומפתחת. אבל הנכדות והנכדים אוהבים להגיע לסבתא. מרגישים פה ממש ממש נעים וטוב. ואני באתי לפרגן לכם כקבוצה. אנשים שאוהבים את אמא שלי, כמו שאנחנו אוהבים אותה. האמא שלנו יודעת להחזיר חום ואהבה. ואימא'לה, אני רוצה להגיד לך תודה גדולה בשם כל השבט המורחב הגדול. שבט גדול שהוא מאוד מלוכד. אם אתם הייתם יודעים כמה אנחנו אחד שומר על השני ועל השלישי. כולם בשביל אחד בשביל כולם. וזה אמא שלי, קיבלנו ממך ומאבא. אז אני רוצה ביום הזה לאחל לך, כולנו 89, כן? זה לא... רגע, תעמוד בצד הזה, זה יהיה 98. אני משוכנע שגם את זה נחגוג ביחד. אבל באמת, את בתחילת המשך דרכך, רק בהתחלה. ואני יודע שנכנס לך המון פרויקטים, המון רעיונות טובים, ואני מאחל לך המון בריאות, המון הצלחה, יחד עם אבוש. ושתדעי לך שאנחנו מאוד מאוד אוהבים ומפרגנים, ומודים לכם שבאתם לחוגים ליום שלנו יום הולדת. תודה רבה. נו, זה לא היה שווה להזמין אותו? היה בא אם לא היית בשבילה. ממש... אני רק שואלת אם באמת אתם חושבים שהייתה לי ברירה לא להגיע? אם אין רוצה לדבר? גם לא שאלו אותך. יש אצלנו חלוקת תפקידים. כל אחד עושה... יפה גם הזקנים לא שומעים. אז אני אצעק. קודם כל זה מדהים לראות אתכם. מדהים לראות איך אתם נראים, איך אתם חיים. זה מבחינתי, אני רוצה להגיד, מבחינת כולנו. זה פשוט, אתם נותנים לנו השראה לאיך להיות פעילים וחיים ויפים. וצעירים, כן, גם בגיל של צעירים. בנפש. לגמרי. וכמובן שחמותי היא הדמות לחיקוי. היא הדוגמה. ממש, ממש. אנחנו כל הזמן מסתכלים ואומרים, אוקיי, יש לנו עוד לאן להגיע. אז אני מאחלת לה שתמשיך לעשות את כל הדברים המדהימים שאת אוהבת לעשות. את נותנת פוש להרבה מאוד אנשים. את ממלאה את החיים של הרבה מאוד אנשים וגם שלנו כמובן. ואני מאחלת לכולכם ולכולנו בריאות טובה, וחיים טובים, ושיהיה לנו טוב. אמן. אני לא יודעת אם כולכם יודעים. שולה, לא צריך. לא צריך. אני רוצה להגיד מילה. יש מישהו שלא יודע? כן. כולם יודעים. כולם אלה יודעים. שלא יודעים כדורגל. יש שם כבר משהו. מה? מה יש? יש משהו, איפה נחליט את זה? בכניסה שלנו, בפנים. על יד הדלת. בפנים הבית בתוך הבית? בפנים הבית. זמן שמכל הלב, כי יותר מהמספר הזה קצת קשה למלא כאן מיליון אנשים בחדר. אז זה עכשיו ככה, התוכנית... את לא יודעת לרדת בבוקר? יש בעיה להולדת, לכבוד שולה ליום ההולדת שלה, נרים לחיים.
לכבוד החברות והידידות הטובה שאני מוסיפה. נרים לחיים. ובינתיים אני רוצה גם להגיד שהגיעו שני בנים שלי, ניר ואלי, עם אלונה ובבי, הגיעו הנה והם יהיו שותפים איתנו היום במסיבה. לא הזמנתי נכדים כי פשוט אין מקום כולה. אנחנו נעשה יום הולדת משפחתית אולי קצת בהמשך, יותר אינטימית, קטנה. ובינתיים מה שחשוב הוא שיש משפט שאומר רק בשמחות. שנהנה רק בשמחות. כל אחד לפי האישיות שלו, לפי היכולות שלו, יש כאלה שלא יכולים להרים דברים גדולים, יש כאלה שמזמינים 4 אנשים וכבר הבטן שלהם מתהפכת. אז כל אחד לפי מה שהוא יכול יעשה וישמח ולהעריך, רבותיי, כל יום זו מתנה. ככה צריך להסתכל על החיים. תודה רבה שבאתם. לחיים. נשתה לחיים לשולי דת. הפעם זה מתאים. ביניכם, ויכול להיות לפעמים השם, המשפחה רומזת קצת על אפשרויות של אולי מכירים, אולי יש לזה קשר, וככה מתחילה שיחה נחמדה. אז תשימו בבקשה את המדבקות על הבגד שלכם, ואז אנחנו תכף נתחיל. רגע, אלו תעזרי לי. אפשר, בעודכם שותים את היין. אז ככה, אני צריכה לחפש מקום שאין אקו, אולי כאן. יותר טוב? אולי. אז ככה. אז אמרתי לכם שאני אגיד, ואני אומרת. האדון ברקת זלמן, תודה גדולה לזלמן שיזם, הוא יזם את היום הולדת הזה. מה? זה ממש כהרגלו. כל 5 שנים הוא עשה לי מסיבות גדולות, ענקיות, באולמות. יש חלק מכם שהיה... שולה. כן. זה רציתי לספר בהקדמה, עכשיו לא ישאר לי מה. אמרתי לך שתכין ראשי פרקים, אמרתי לך. עכשיו, זלמן גם ינחה את למה זה עושה לי רעש? זלמן גם ינחה את האירוע שלנו. Everybody should know who are you, the most important. אני רוצה להגיד תודה רבה בוודאי חלק מכם חונה במגרש החנייה של כרמל ארבל, שכתבתי לכם, מגרש החנייה. אז אני פניתי לראש המועצה שלנו ששמו יורם שמעון, ביקשתי ממנו, אמרתי לו יש יום הולדת 50 אנשים, זה סגור המגרש הזה. אז לא רק סגור, היה מלא כל מיני קשקושים בפנים, הוא שלח מישהו שניקו את כל המגרש, הוא פתח את זה לכבודי ואמר יום הולדת שמח, תודה רבה. אז אני מודה לו, יפה מאוד מצד ראש מועצה שמתחשב בבקשות נתיניו. עכשיו, אני רוצה עוד משהו לגבי הקייטרינג שלנו. אז כבר דיברנו שאני במקרה הגעתי דרך חברה שאמרה לי, אני מכירה מישהי שיש לה מקום נפלא ביד השמונה, בואי נלך לעשות שם ארוחה. ובאנו לשם ועל המקום התאהבתי במקום, במאכלים, ובגברת הזו ענת שהיא אישיות יוצאת דופן, באמת כזו לבבית, כזו בגובה העיניים, מוכנה לעזור, אין דבר שלא עזרה לי, בכל דבר. אז אני, יהיה לנו זמן יותר מאוחר, אז ענת תספר קצת על המקום.
אם את מסכימה לי, כשהיינו צעירים, אחד מכיר את החבר שלו, את החברה שלו, הוא אומר לו, תראה, אז הוא אומר לו, היא מאוד יפה, הוא אומר לך, קש, תראה את הצילומים. אז זה עכשיו התאים ממש. אוקיי? יש עוד משהו? לך יש בטח, תראי, לי יש תכונה טובה או רעה, שאני מתפרץ באמצע, בא לי איזה רעיון. אני עושה קצת שינויים בתוכנית היום, בגלל במילא בגלל אנשים, הילדים הרי רוצים לעזוב מהר בגלל המשחק וכל שולה, במילא אני לא זוכר מה התוכנית. אז דבר חשוב, אחרי האוכל, דרך הטבע צריך שירותים. אולי. אולי. אז אחד יש פה, אבל אם זה תפוס, עולים במדרגות, וכשבמדרגה האחרונה פונים שמאלה, בדיוק על יד המדרגה האחרונה משמאל, יש עוד שירותים. אז אפשר גם לשם ללכת, ואם זה לא מספיק אז מחכים. מחכים לי. אוקיי, זה לגבי השירותים. עכשיו אנחנו נעשה עוד שינוי קטן. היות ושמעתי גם מאלונה, ובצדק, לאלונה יש משחק הערב והם רוצים, היא עסוקה אתם לא מבינים כמה האישה הזאת משפיעה למשחקים שלה. אני מבינה את זה, ואני מתחשבת, ואני משנה בתוכנית את הקטע שאני מנגנת יחד עם טל, שאחר כך אנחנו נדבר על טל איכות, ואחר כך טל יתחיל בתוכנית הזאת שהוא הכין עבורנו. אז טל, זה בסדר מבחינתך? תגידי, אני... הוא מוכן ומזומן. לא, אני רוצה להציג את טל, אבל אני רוצה שהוא יציג את עצמו, לא אני. אז טל, אולי באמת עכשיו נתחיל עם הצגת טל. בבקשה. טוב, שלום לכולם, שמח להיות כאן, מתרגש, אני מכיר את שולה מהמפגשים במרכז גבעים, וטוב, קצת על עצמי, אני טל זילבר, אני בהכשרתי, רוב הכשרתי אני פסנתרן קלאסי, אני למדתי באקדמיה למוזיקה בתל אביב, משם המשכתי ללימודים שהיו אמורים להיות שנה והפכו ל10 שנים בארצות הברית. נדדתי שם מאוניברסיטת דיאנה לאוניברסיטת רייס ביוסטון, משם 7 שנים בניו יורק קונסרבטורי בבוסטון, ושם עשיתי דוקטורט, ותמיד שואלים אותי מה עושים עם דוקטורט במוזיקה, אז התשובה שלי קבועה, אני לא יודע מה עושים עם דוקטורט, מה שחשוב זה שאימא שלי מספרת לכל החברות שלה שיש לה בן דוקטור. אז אני את הדוקטורט עשיתי עם התמחות באימפרוביזציה, והיום התוכנית תכלול גם רפרטואר קלאסי, גם רפרטואר ג'אז ואימפרוביזציה. והיום אני מרצה פה באקדמיה למוזיקה בירושלים, אני מורה בתל מעלין בגבעתיים, ואני מופיע בארץ, הופעתי כמה פעמים בסין, באירופה, בגרמניה, צרפת, צ'כיה, קרואטיה, אנגליה, אירלנד, דרום אמריקה וארגנטינה, קוסטה ריקה, וזה מה שאני זוכר. והיום הכי חשוב זה השיא של הקריירה, מופיע פה אצל שולה. אז מקווה שתהנו ואנחנו ניגש לעבודה. כן, יש בקשה לבדיחה, אחת. אני מספר. כשהייתי בפוסט-דוקטורט, היינו 3 שנים, אז אם אתם זוכרים, טלפון זה היה בעיה, וכשאתה נוסע לחוץ לארץ היה סידור של לשמור את המספר. אז זה היה סיפור מיוחד. עכשיו, אמא שלי טיפלה בכל הדברים, ויום אחד חזרנו ארצה, אתה לא מסתכל בספר הטלפונים והורדת את המספר שלך. יום אחד מתקשר אליי חבר ואומר, תגיד, השתגעת לגמרי? אני אומר לו, מה קרה? אני אומר, תסתכל בספר הטלפונים. אני מסתכל מה כתוב שם. דוקטור זלמן ברקת, דוקטור לפיזיקה. אני שואל את אמא שלי, עכשיו, הלכתי לשנות את זה, לא נעים, הלכתי לשנות, אמרו לי, אתה לא דוקטור? אמרתי, כן, אז מגיע לך.
אוקיי, אנחנו כבר... יאללה, קדימה. שתראו שאני יודעת לנגן. אז אני מנגנת את שופן, ואלס של שופן, מה לעשות? זה אולי באמת בגנים. אני באה מבית פולני. אתם יודעים ששופן הוא בעצם המלחין הפולני המייצג של את מלחיני פולין, שופן. אז אני אנגן ואחר כך אנחנו ננגן שנינו ביחד. שולה תלתה אותו על הקיר פה. מה? שבמקרה היא גם באקדמיה למוזיקה. שני החבר'ה האלה ביחד באותו אופן. אז רק אני מבקשת לא לדבר בעת הנגינה.
שוברט נולד ומת ב-1797 עד 1898. בקיצור, הוא בעצם חי 31 שנה, כולו. אז באמת, זה היה נחשב אפילו מעל הממוצע. הוא היה מלחין אוסטרי בתקופת המעבר בין הקלאסיקה לרומנטיקה. זו התקופה מבחינה היסטורית. הוא נודע במיוחד ביכולתו המלודית ובכתיבת לידים. לידים זה בעצם היו שירים אומנותיים, כן? שהיה שר זמר עם מילים שגדולי המשוררים הגרמנים בתקופה ההיא. ולצד סימפוניות שהוא כתב, מוזיקה קאמרית ויצירות לפסנתר. עכשיו, למרות חייו הכל כך קצרים, השפעתו על המוזיקה הרומנטית הייתה עצומה. עכשיו, לגבי המרש הצבאי עצמו, המפורסם הוא בעצם המרש הצבאי, הוא המפורסם מכל המרשים שהוא כתב במקור, והוא כתב את זה במקור, היצירה הזו, הוא כתב במקור ל4 ידיים, כשהוא היה בן 21. עכשיו, לגבי האופי של המוזיקה, אתם יודעים שמרש זה בעצם מצעד, קצב של צבא, כן? שירי לכת, כן? 2 רבעים, עכשיו הוא קצבי, בגלל היותו מרש, הוא ברור מאוד מבחינת הלחן שלו, הוא מאוד חגיגי, עם אופי מצעדי קליט מאוד, שגרם לזה שהוא הפך, שהיצירה הזאת של המרש הצבאי קיבלה במשך השנים המון עיבודים לתזמורות ולכלי נגינה שונים. אתם יכולים לשמוע את זה בהמון כלים, לא רק בפסנתר. וגם אפילו תזמורות שהם נמות. My dear friend.
שופן, ואני אפתח את התוכנית עם שופן. אז כמו שאתם יודעים, זה המלחין הפולני, ואם אתם צריכים הוכחה לכך, תטוסו לוורשה ושימו לב שאתם נוחתים בשדה תעופה שופן, ואחר כך אתם קונים וודקה לחברים, זה וודקה שופן. מי שיודע כמה סימפוניות שופן הלחין? המון. שכחנו. 0. אתם לא מקשיבים. כמה רביעיות מיתרים הוא כתב? 0. כמה אופרות? 0. כמה סונטות לצ'לו? 1. שופן זה המלחין של הפסנתר, אין לו כמעט יצירות שלו לפסנתר, יש לו כמה יצירות לפסנתר ותזמורת, יש לו כמה שירים, סונטה לצ'לו וכל השאר לפסנתר סולו. שופן, מה שמדהים זה שהוא המלחין של הפסנתר, אבל הוא לא עשה קריירה כפסנתרן. שופן כמעט ולא הופיע, ב-20 שנים שהוא חי בפריז, הוא נתן, לפי העדויות, 30 קונצרטים בלבד, שזה פחות משני קונצרטים בשנה. אני אבצע את אחת היצירות הידועות של שופן והאהובות, שזה מעניין שהוא כנראה לא כל כך אהב אותה, מהסיבה שהוא מעולם לא פרסם אותה. היא יצאה לאור אחרי מותו, ולעולם לא נדע אם זה שכב אצלו במגירה כי הוא שכח, כי הוא לא רצה, היה בדרך לגריסה. אז אני אפתח את התוכנית עם הפנטזיה אימפרומטו של שופן.
תודה.